של החורבן, של בית המקדש. איזה סגנון? באנו עכשיו לפני שבוע העניין של תשעה באב, שבוע אירוע האסונות לעם ישראל. ידוע שחז"ל אומרים, דענו שהעניין של תשעה באב חמור יותר לעם מכיוון שאירע בו אסונות כפליים, דענו שני בתי מקדש חרבו באותו התאריך, כן? ולכן הצום חמור כמו יום הכיפורים. אבל מי שגם אפשר לשאול לגבי י"ז בתמוז, אבל לפי הסברה שאומרים, דענו שי"ז בתמוז שני בתי המקדש דנו לפרסו החמור באותו תאריך, גם לכאורה אפשר לומר שזה אותו תאריך, גם כן ירוקו פעמיים בוענות באותו זמן. על כל פנים, הנה שתשעה באב, חז"ל אומרים, דנו, הגמרא מביאה מה חרבה בירושלים, מה חרבה בית המקדש. הגמרא אומרת, בית המקדש הראשון חרב, הגילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, אז זה חרב בית המקדש הראשון. בית המקדש השני חרב על מה? על המון שנאת חינם. והנה, כשאנחנו מתבוננים בגמרא אחרי זה, כמה שורות אחרי זה, רואים פלא פלאים בחומה. הגמרא אומרת, בית המקדש הראשון נגלה עוונם, נתגלה קיצם. בית המקדש השני שלא נגלה עוונם, לא נתגלה קיצם. עדיין אתה אומר לי ככה. בית המקדש הראשון, כיוון שהתגלה עוונם, דנו גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, לכן גם נתגלה קיצם, אמר להם הקדוש ברוך הוא, אמר להם הנביא, תלכו לגלות 70 שנה, אחרי 70 שנה, עם ישראל שוב יחזרו חזרה לארץ ישראל. בית המקדש שלא מתגלה עוונה, לא מתגלה קיצם, יכול להיות פלא פלאים, הרי אתה אומר לי כמה שורות לפני כן, על מה חרב בית המקדש השני? על המון שנאת חינם. אז מה אתה אומר לי כמה שורות אחרי זה, שבית המקדש השני לא מתגלה עוונה, לא מתגלה קיצם? ויש לך, אמרת לפני כן, שכל בית המקדש השני חרב על המון שנאת חינם, ולכן חרב בית המקדש, אז מה אתה אומר לא מתגלה עוונה? המון גלוי, המון ידוע, אבל זה המון שנאת חינם. אלא חז"ל אומרים כך, דנו מה שאתה אומר, דנו שלא מתגלה עוונה, לא מתגלה קיצם, הפשט הוא, דהיינו, שאומנם יש פשט בפשוט, דהיינו שלא מתגלה עוונה, דהיינו, השנאת חינם, זה די ניכר כלפי חוץ. דהיינו, מתוך תוכו האדם כביכול היה מחבק אותו, מנשק אותו, אבל בתוך תוכו הוא לא כל כך, הוא לא אהב אותו, כן? אבל חז"ל אומרים, דהיינו, מה זה שלא מתגלה עוונה? דהיינו, שמתי שהיו אומרים לאדם, תוכחה, תשמע, למה אתה שונא פלוני? והיום עושים כל מיני סיבות, על מה ולמה הוא שונא את אותו אדם. בגלל כך, כל מיני סיבות היה. ומה שהיו אוכלים לאדם, היה אומר, עצמו היה מתרס נימוסים, יודעים, מותר לשנוא אותו, למה? כיוון שהאדם הזה הוא כך, בגלל כך, לכן מותר לשנוא אותו. כמו שמביאים מעשה על איזה גבאי של בית הכנסת, שחילקו את העליות. השמש שבא וחילק את העליות ביום שבת, לפי הסדר, והנה הוא דילג על הגבאי, במקום שהזמין אותם, יודע, זה עלייה מכובדת שלישי או שישי, הזמין אותו עלייה אחרת. אז הוא תפס בקטע השמש הזה, והתחיל לצעוק אותו, והתחיל להעליב עליו, והתחיל להעליב אותו, נפל תוך כל הציבור, וצעק עליו, מתבייש אותו. בא אליו הרב אחרי זה, אחרי התפילה, אומר, תשמע כבודו, אני שמעתי כבודו מתפלל, ואלוקי ניצור, אומר, ונפשי, כעפר הכל תהיה, כן, דהיינו שאתה ממש כמו עפר שדורכים עליו, כן, גם אתה אותו דבר שדורכים עליך, אז מה לך, מסכן, אתה צועק על השמש הזה בגלל שלא הביא לך, תהיה יעזרו אותו. הרי אם אתה מחשב לזה בתור עפר, כן, אמרנו אותו, רבי, אמרנו נכון, זה מדובר על כלפי שמיה, תעניין לי כלפי השם יתברך, כעפר, כן, אבל כלפי זה, מתחיל למחש אותו עוד פעם, כן, אלא אדם לאנו חושב שאדם חושב לעצמו שהוא כלפי השני הוא למעלה ממנו. אבל אדם צריך לדעת שאדרבה, שאדם צריך לחשב את השני יותר ממנו, כן? זה מה שאומר, דהיינו לא מתגלה בעולם, דהיינו שאדם חשב שמותר לו לשנוא את החבר, מותר לו לשנוא את השני בגלל סיבה הזאת כל מיני סיבות, אלא אדרבה. האדם, איך אומר, לא זוכר, אחד הרבי אומר ככה, יש לה, אני חושב בישראל סלמת אומר, הקדוש ברוך הוא ברא לאדם שתי עיניים. עין אחד שמה, שיראה את המעליות של חברו. והעין שנייה, האדם ברא לאדם שיראה את החסרונות של עצמו, כן? ברגע שהאדם רואה את החסרונות של עצמו, אדם שהוא רואה שאני כלפי השני, אדרבה. פחות מאותו אדם, זה כמו שמבין את הרמב"ן באיגרת, כן? דהיינו שאומר לבן שלו, דהיינו כל אדם יהיה בעיניך, תגיד לו למה? אם האדם הזה הוא מבוגר ממך, אז יש לו מצוות יותר ממך. ואם האדם הזה הוא פחות ממך בגיל, אז אתה תראה, יש לו הבנות יותר פחות ממך, כן? מכיוון שאתה נניח אדם בגיל 50, אתה עושה הבנות יותר ביחס לאותו אדם שהוא בגיל 40.
כן, זה דענו, ברגע שאדם מסתכל בעין כזו על האדם, ממילא כל העניין של לראות את החיסרון של חברו, זה הרבה יורד מאותו האדם. וזה מה שחז"ל באים ללמד אותנו בעניין הזה של חורבן בית המקדש. דנו מגלה בונם, דנו שהאדם צריך להיזהר, דנו שמחוקים את האדם להגיד, דנו זה דובר, מסתכל על השני, השלישי, הרביעי, והוא עצמו, דנו רחום הדברים עליה, עד רבה. ואדם שומע במוסר שלנו, קוראים מוסר, דנו של הדעת, שכל מה שמדברים, מדברים דווקא על האדם עצמו, מדברים אליי. דנו שאדם, דנו שאני עצמי, יהיה בסדר. כמו שאנחנו אומרים, לעולם יהיה אדם, ירא שמיים. קודם כל, אדם צריך להיות אדם. ולאחר מכן להיות ירא שמיים. דנו מה פירוש להיות אדם. דנו שהאדם יהיה כלפי חברו, האדם כלפי הזולת. דנו שאדם יעריך את חברו, להותיר טובה לחברו. ותן לזה דנו כל דבר כלפי חברו, האדם צריך להיות אדם. לאחר מכן יש את העניין הזה שבינו לבין השם ברח. אותו דבר אנחנו רואים לגבי הלוחות. שיש לנו שני לוחות לבנים, אחד כלפי שמיה ואחד כלפי בין אדם לחברו. דנו להראות לנו רבותיי שהדברים הללו שווים. עוד מביא, הרי הפרשה הזו קראנו את העניין הזה של סדר הדיברות. שם כתוב, בעניין שלא תחמוד, כתוב שם, לא תחמוד, זה שורו וחמור כל הדברים עליהם, אחרי זה כתוב בכל אשר לרעך. כל דבר תראו, האם אמרת שאסור לך לחמוד את השור שלו, את אשתו, את כל הדברים שיש לאדם, אז מה זה בכל אשר לרעך? מה לכל זה תוספת מינים, זה לא טעם, כן? כבר אמרת כבר הכל, בירת הכל, מה אתה בא ואומרי בכל אשר לרעך? אלא, רואים חז"ל כך, ואם אדם רואה את חברו שיש לו כך, ויש לו כך, ויש לו כך, ויש לו כך, אבל באמת הוא לא יודע מה האדם הזה נוטה בחובו, דיינו מה שיש לאדם הזה לתוכו, אם יש לו שמשמעות דבר כזה, דבר כזה, אומר, אם בכל אשר דרך חיים אתה מוכן לקחת גם מה שיש לחברים שלך, גם הדברים, מבחינה בריאותית, מבחינה גופנית, אתה מוכן לקבל את דבריך, הדברים האלה, כי כביכול אתה יכול לחמוד את מה שיש לחברך, אבל אם אתה רק חומד את מה שיש לחברך, אני יודע, את הדברים, מה שאתה רואה, מכונית או בית וכדומה, את הדברים האלה שאתה רואה, זה אתה חומד, אבל מה שיש לרעך, הדברים האחרים, אתה לא חומד לרעך, זה... ולכן בא, הפסוק אומר, נוכל לשאת לך, דנו כל מה שיש לחברך שהוא לך לחמוד. דנו כל הדברים שיש לחבר שלך, כל הדברים, הן הדברים הטובים שנראה בעיניך, והן הדברים, כל השלום שיש לאדם, ריבוך שם מפרשים על כולם, בתוכו גם כזה, כל השאת לך, דנו שאדם לא ייקח אותם על עצמו. וזה נורא רבותיי, מה שהעניין הזה של התיקון, שאנחנו עכשיו צריכים לתקן, דנו כל אחד לאחד מאיתנו, הדברים האלה, כן, מוסר לעצמי, כן, שלא לוקח אחד שלום, אבל בעיקרון דנו שאנחנו צריכים ללמוד מהעניין הזה של קורבנות הללו, שאנחנו רואים שיש שני בתי מקדש חרבו, ואנחנו רואים שלצערנו הרב, שעכשיו בית המקדש, אנחנו עדיין בגלות, לא סלימה, כל הדברים הללו לא צריכים עדיין סלימה שאנחנו תוכל מוראים לרבותיי, עדיין נגועים בדברים הללו, נגועים רצון, שבאמת לתקן אותנו בדרך הנכונה, בדברים הטובים, וזה מה שמביאים גם כן, שהגיע הזמן, אומרים בעלי לשבח, בשמיים ממעל, בעל העץ מתחת, כן, אומר, יש הרי ידוע שאסור לאדם לקבל לחברו, כן? כמו שאמרנו, לא לחמור, אבל דברים דנו, שלפעמים בגדר עניין קנאת סופרים הרבה חוכמה, דנו בשמיים ממעל, דנו דברים רוחניים, שאדם מסתכל כל הזמן מלמעלה ממנו, דנו שבגדר מה שאנחנו אומרים, מתי הגיעו למעשה עבודה, דנו שאדם צריך כל לשאוף, כלפי שמיה, כלפי מעלה, דנו דברים רוחניים, אדם צריך לשאוף כלפי מעלה, בשמיים ממעל, דנו שאתה רואה, אתה חבר לך, אתה חבר לך בדברים שמאמינים, דנו דברים רוחניים, שהוא למעלה ממך לרבה, תתאבא להגיע אליו. אבל בארץ, מתחת, דנו בדברים הגשמיים, תראה מתחתיך, דנו שתגיד כל הזמן תודה לקדוש ברוך הוא, לא תעשה את הדברים האלה, לא ההפך. דנו שאדם אומר, לפעמים ברוך השם, אני מספיק לי שאני אתפלל פעם אחת בשבוע, 3 תפילות ביום, זה כבר מעל ומעבר, כן? זה, להגיד לאדם הזה לשמוע על הכישורי תורה, זה כבר לא בשבילי, אני לא צריך, מספיק, זה צריך אדם אחר. אני עשיתי 3 תפילות לכן הזדר, אבל תגיד לו דברים גשמיים, אתה רואה אדם הזה עד הרבה. מצד החמה, צד השמה, כן? כמה שיש, אדם הזה אומר, הוא יש כך, אני רוצה גם להגיע לכן הזה הדרך. אלא דבר, חכם אומרים, בשמיים מעל, מעלה תחת, דנו בדברים הגשמיים, תראה, בדברים שהאנשים שברכו ממך, אבל בני האדם יהיה, סונח לחוקו כמו שאמרנו במעשים רבי עקיבא, עליו שבכן הזה, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.